אני חושב שהעסקים חייבים להיות חלק מהפתרון, הם לא רק הבעיה, והחיוניות של עולם העסקים, אם היא תלווה במודעות, תלווה בערכים, היא בהחלט יכולה לקדם את הערים ובכלל את הסביבה. בדיזינגוף סנטר יש לנו מסורת של עיסוק בנושאים חברתיים לצד הנושאים העסקיים והכלכליים. אני בוגר של תוכנית העמיתים של מרכז אשל, וזה חידד לי את המודעות לעיסוק בנושאים הסביבתיים. עיקר העיסוק שלנו כרגע זה בקיימות עירונית. אנחנו רוצים להוות פלטפורמה ומרכז שאליו יכולים להתנקז גם עסקים שעוסקים בקיימות עירונית בתחילת דרכם, וגם כל רצון של תושבי העיר להפוך את העיר למקום יותר מקיים, קהילתי וחברתי. הפעולות שאנחנו עושים בדיזינגוף סנטר מהוות מבחינתי מודל שאפשר יהיה לחכות אותו, אפשר יהיה להעצים אותו, והמטרה היא בסופו של דבר שיותר ויותר פרויקטים יוכלו לבחור ולפתח דרכי פעולה יותר מקיימות ויותר נכונות.